טוב, אז עוד תרגול מצולם, משהו כמו חצי שעה 40 דקות. אני יודעת שכשאנחנו לא יוצאים מהבית למקום אחר, לקבוצה, קצת יותר קשה להתחייב לתרגול מלא של שעה ורבע. גם חצי שעה, גם 40 דקות, כל זמן שיש, מדהים להשתמש בזמן הזה. אנחנו בקווים הפונקציונליים, בשרירים הגדולים של הגוף, שרירי הפעולה, שרירים אינטואיטיביים. נתחיל על הגב. כפות הרגליים מונחות על המזרון. אפשר לטייל עם כפות הרגליים קצת יותר החוצה אל צידי המזרון ולתת לברכיים ליפול פנימה אחת אל השנייה. לגידים בצדדים של הירכיים להימתח, לשרירים בצידי הברכיים להימתח ולהתארך. רגע ניתן לסנטר לשקוע, לעורף להרפות. אם זה נעים אפשר לעצום את העיניים. לנשום כמה נשימות עמוקות יותר, מנכיחות. כשכפות הידיים מונחות על מרכז הגוף, ניתן לברכיים ליפול יחד מצד לצד, לעשות את צידי האגן, את צידי הישבן. המרכז הגוף זז מתחת לכפות הידיים. נשאיר את שתי הברכיים בצד שמאל. את המבט נפנה לצד ימין. אפשר להשאיר את הברכיים בכמו בין זיגזג, או להרים את עקב שמאל מעל ברך ימין. נשהה כאן לכמה רגעים. נשים לב שהגב התחתון נשאר רחב, שאין כאב בברך. אם הרמנו את עקב שמאל מעל ברך ימין, נניח אותו בחזרה, ונחזור על התנועה מצד לצד. אולי כפות הרגליים יכולות להתרחק אפילו עוד קצת אחת מהשנייה, כשהברכיים נופלות פנימה. נשאיר את שתי הברכיים בצד ימין, הפעם המבט יעבור לצד שמאל. אפשר להישאר כאן בזיגזג, או להניח את עקב ימין מעל ברך שמאל כמו משקולת. אם הרמנו את העקב, נחזיר אותו בחזרה. בדרך כתף ימין, נתגלגלת תנוחת עובר בקדמת המזרון. האגן מונח על העקבים. אם לא נעים שהאגן מונח על העקבים, נרים אותו מעל הברכיים להנהת הלב הנמס. ונתחיל לטייל עם כפות הידיים לפנים, עד שהמרפקים מתרוממים מעל המזרון, וממפרק כף היד נפרוס את כפות הידיים ארוכות ורחבות. גב כף הרגל נדבק אל המזרון, ובגב עגול נתרומם. כשהכתפיים מעל מפרק כף היד, נעריך את עצם הזנב לאחור והקודקוד לפנים. אם צריך לקרב קצת את כפות הידיים אל הגוף, ונתחיל מעגלים של הגוף סביב מפרקי כפות הידיים. אפשר לתת גם לצלעות לזוז בכמו מעגל בתוך מעגל. ונהפוך את כיוון התנועה לצד שני. רגע נעצור במרכז. את אותו הדבר נעשה כשמפרק כף היד מורם מעל המזרון, וכל 10 האצבעות נשארות על המזרון. שאנחנו בעצם עוברים בתוך מפרק כף היד, בתוך כפות הידיים, בלי מפרקי כפות הידיים. למתוח את כל החלק הפנימי של כף היד. תנועה גדולה או קטנה במידה שנכונה לכל אחד. דרך צד שני, ממש ללוש את האצבעות עם המזרון. שוב נעצור במרכז, נניח את כל כף היד בעונות או גב כף רגל מונח, עם שאיפה
יד ימין תעלה ארוכה, אגן שמאל שוקע וימין מתרומם. ונעביר את יד ימין רחוק מתחת לשמאל, אפשר להרפות את צד שמאל, או להאריך את הזרוע לפנים. וננסה להחזיר את עצמות המושב מעל הברכיים, את האגן אל המרכז. נחזיר את כף יד שמאל מתחת לכתף שמאל עם שאיפה, יד ימין תעלה ארוכה, מבט עולה איתה. ונניח חזרה עם שאיפה שמאל עולה. ובנשיפה יד שמאל רחוק מתחת לימין, אפשר להרפות את צד ימין או להאריך את הזרוע. ונחזיר את שני צידי האגן מעל שתי הברכיים. כף יד ימין חוזרת מתחת לכתף ימין, בשאיפה שמאל תעלה ארוכה. ונניח חזרה, ננעץ את בעונות הרגליים, נטייל עם כפות הידיים לאחור. רק לעבור קצת בין הלהבים החיצוניים של כפות הרגליים, לעשות את כף הרגל, לפתוח את מפרקי הירכיים. שוב נעצור במרכז, הבעונות פונות לפנים והידיים מטיילות קדימה לכלב ראשון, לפדל עם העקבים מצד לצד. נעריך את צידי הגוף. אפשר לתת גם לעורף והראש, להגיב לתנועה בכפות הרגליים. לעצור ובצעדים קטנים נתקדם לפנים אל קדמת המזרון. לרגע נעריך את הגב ונרפה הכל מטה. אפשר לטלטל קצת את הגב, את העורף והראש מעל הרגליים. ניתן לתנועה לדעוך ולעצור, הברכיים כפופות. ובגב עגול, חוליה אחרי חוליה. נתרומם לעמידה, אפשר לעשות את הלב, לרווח את הכתפיים במספר מעגלים לאחור. ובקדמת המזרון, שם עשיתי, עמידה שווה, כפות הרגליים נוגעות, כפות הידיים נוגעות. אפשר רגע לעצום כאן את העיניים, רגע למצוא את קו האמצע. סוריה נמסקר, 3 ברכות שמש ראשונות. עם שאיפה הידיים עולות, המבט עולה איתן. עם הנשיפה אוטנסנה נשאר בקו עקבים בכפיפה לפנים. עם שאיפה הגב חוזר להתארך. כפות הידיים מונחות, מעבר לאחור. צ'טורנגה או ברכיים וחזה. עם שאיפה אורדווה מוקה, קדמת הגוף מתארכת. עם הנשיפה אדו מוקה, אפשר גם להניח ברכיים בתנוחת עובר. וכאן לשהות 1, 2, 3, 4, 5. המבט חוזר קדימה, הליכה או קפיצה. גב ארוך, כפיפה, עם שאיפה חזרה, הזרועות מלוות את התנועה עד קצות האצבעות. שם עשיתי, עמידה שווה. שוב שאיפה להתארך. עם הנשיפה אוטנסנה עד למטה. שאיפה ממפרק הירך עד קצה הקודקוד. כפות הידיים מונחות, מעבר. צ'טורנגה או ברכיים. בשאיפה להחליק לפנים אורדווה. בנשיפה להחליק לאחור אדו מוקה. המשקל בכל כף היד, לא רק במפרקי כפות הידיים, גם בקצות האצבעות. 3, 4, 5. רק המבט חוזר, הליכה או קפיצה. גב ארוך, כפיפה, שאיפה חזרה. שם עשיתי,
פעם שלישית, אקה, אורך, ולפנים. טריני, צ'טוארי מעבר. צ'טורנגה, כלב מביט מעלה. כלב מביט מטה ולשהות. 1. 2. לנוח בתוך אדו מוקה. אם אי אפשר לנוח באדו מוקה, אפשר להניח ברכיים. 3. 4. 5. המבט חוזר הליכה או קפיצה. גב ארוך. כפיפה. שאיפה חזרה. סמסיתי, סוריה נמסקר בי ברכת שמש קטנה, אוטקטסה. ידיים עולות. אוטנסן, רחוק לפנים. נעריך את הגב ונשלח את בעונות כף רגל שמאל לאחור. נעריך קודם את העקב אחורה. ברך שמאל מונחת, הגב התחתון נשאר רחב, כשהאגן שוקע הידיים עולות. נשהה כאן. 1. 2. צלעות ארוכות. 3. חמות כבדות. 4. 5. הידיים חוזרות. ברך ימין מצטרפת לצד ברך שמאל. בעונות נעוצות לעד ומוקה. רגל שמאל צועדת לפנים. קודם נעריך את עקב ימין לאחור ואז את הברך מטה. כשהאגן שוקע הידיים עולות ולשהות. 1. 2. זרטות ארוכות. 3. גב תחתון נשאר רחב. 4. 5. חזרה עם כפות הידיים. ברך שמאל מצטרפת לברך ימין. עד ומוקה. נשהה כאן. 1. 2. 3. 4. הראש נשאר כבד בין זרועות מתוחות. 5. המבט חוזר קדימה הליכה או קפיצה. גב ארוך. כפיפה מטה. ברכיים כפופות אוטקטסה. נשהה כאן עם שאיפה להתארך. עם נשיפה, אגן יורד עוד קצת. שוב שאיפה. אוטקטסה נושמת. נשיפה. פעם שלישית. עם הנשיפה, לפרוס את הבטן מעל הירכיים. הבטן נשארת קרובה אל הירכיים כשהברכיים מתיישרות. הגב מתארך מחדש למעבר. הליכה או קפיצה. צ'טורנגה. אורדווה מוקה. אדו מוקה. רגל ימין קדימה. עקב שמאל לאחור. להתרומם ללנג' גבוה ולשהות. 1. לפרוס מחדש את כף רגל ימין. 2. 3. 4. 5. הידיים מציירות מעגל וחוזרות אל המזרון, רגל ימין לאחור. צ'טורנגה או ברכיים. אורדווה. אדו מוקה. רגל שמאל צועדת לפנים. עקב ימין מתרחק לאחור, לנג' גבוה ולשהות. 1. 2. גם עם המבט למעלה העורף נשאר ארוך. 4. 5. הידיים ממשיכות מעגל וחוזרות אל המזרון, רגל שמאל לאחור. צ'טורנגה. אורדווה בשאיפה, בטן נמתחת. הנשיפה לאחור ולשהות. 1. 2. לנוח באדו מוקה. 3. 4. 5. המבט חוזר הליכה או קפיצה. גב ארוך. כפיפה לפנים. ברכיים אוטקטסה, עם שאיפה הידיים עולות. הידיים כף אל כף, קו ארוך, מן מרפק ימין עד מרפק שמאל.
ונעביר את מרפק שמאל מעבר לירך ימין. המבט נשאר בבעונות הרגליים, ויד ימין תלחץ את כף יד שמאל. ננסה להרים את צד ימין של הצלעות התחתונות. אוטקטאסן במרכז, כפות הידיים מול מרכז בית החזה ומרפק ימין. מעבר לירך שמאל המבט נשאר בבעונות הרגליים וכף יד שמאל לוחצת את ימין. אוטקטאסן עם שאיפה. אוטנסן ארוכם. נתארך בשאיפה, להניח כפות ידיים למעבר. צ'אטורנגה או ברכיים, ורדווה שאיפה, קדמת הגוף נמתחת. אדו מוקם. רגל ימין צועדת לפנים. כף רגל שמאל מונחת, אפשר גם להרחיק אותה מעט לצד שמאל לשמור מקום לאגן ובשאיפה. וירה בדרה אחד. הזרועות לאורך, הצלעות הקודקוד רחוק קדימה, ויד שמאל פותחת את התנועה לווירה בדרה 2, כף רגל שמאל מגיבה. לשהות כאן, אחת. עצם זנב מתארכת למטה ונרים קצת את הבטן התחתונה לכיוון הצלעות. 3, 4, 5, יד ימין עולה ללוחם הפוך וממשיכה למעגל גדול. שתי הידיים הן מסגירות את רגל ימין ונקפיץ את האגן. התנועה האלסטית, קצת רפויה. ולעצור, כפות הידיים מונחות חזרה, רגל ימין מצטרפת לאחור, צ'אטורנגה או ברכיים, אפשר גם להכפיל צ'אטורנגה. אורדווה. אדו מוקם. רגל שמאל צועדת לפנים. לשמור מספיק מקום לרוחב האגן, אם צריך להרחיק קצת את רגל ימין לצד ימין. וירה בדרה 1 בשאיפה. זרועות לאורך הצלעות. וירה 2. כף רגל ימין נפתחת, זרועות ארוכות. אצבעות רכות. 1. 2. המבט דרך כף יד שמאל. 3. 4. אגן רחב. 5. ללוחם הפוך. וניתן ליד שמאל להמשיך. שתי הידיים מונחות. אגן קופץ. ונחזיר חזרה את כפות הידיים אל המזרון, נשלח את רגל שמאל לאחור. צ'אטורנגה או ברכיים. כלב מביט מטה. כלב מביט מטה ונשהה כאן. 1. 2. 3. 4. 5. כפות הידיים מטיילות אל הרגליים ונוריד את האגן אל העקבים. הברכיים ובעונות הרגליים באותה הזווית. כפות הידיים יכולות להיות מונחות במרכז או משוחררות, וברך ימין מובילה את התנועה לפנים, ברך שמאל מעבר בין הברכיים, ולשמור את הזווית של הבעונות והברך על אותו הקו. אפשר להמשיך כאן עם ידיים או בלי, ואפשר להוסיף את היד. כשברך ימין יורדת, יד ימין עולה. כשברך שמאל יורדת, זרוע שמאל עולה. מעבר מצד לצד. להגדיל או להקטין את התנועה. כל אחד במידה שנכונה לו. נעצור במרכז. נוריד את העקבים אל המזרון ונרפה את הגב, את העורף והראש, מעל הירכיים. נטייל עם הידיים חזרה לאדו מוקם. רגל ימין צועדת לפנים ונתרומם לטריקונסן עם שאיפה. להתארך. ובנשיפה, אגן נוסע אל עקב שמאל, יד ימין ארוכה קדימה. יד ימין רפויה ושמאל עולה. והגוף ממש תלוי ממפרק כף יד שמאל. 2. 3.
4. 5, המבט יורד מעט כפיפה בברך ימין כדי להתרומם ולפנות אל רגל שמאל, שאיפה. להתרומם עם האוויר שנכנס, ובנשיפה האגן נוסע אל עקב ימין, יד שמאל ארוכה. יד שמאל יורדת נבחר כמה משקל מונח על יד שמאל ונעריך את יד ימין. 2. 3, אפשר להעביר את האגן מעט לפנים אם אין כאב בגב התחתון. 4. 5, המבט יורד מעט כפיפה ולעלות. לפנות אל רגל ימין. אם צריך לקרב את רגל שמאל, שאיפה ידיים עולות. ונחזיק את המרפקים מאחורי הגב. מי שרוצה אפשר גם נמסטה בין השכמות. שאיפה. חזה נפתח. מעט כפיפה לאחור. נשמור את הכפיפה לאחור בחלק העליון של הגוף, ובמפרק הירך כפיפה לפנים. לשהות כאן. 1. 2. 3, אגן ימין מתארגן אל הקו של אגן שמאל. 4. 5, ולהתרומם חזרה לפנות אל רגל שמאל. שוב, שאיפה. ידיים עולות הפעם אל השליבה הפחות אינטואיטיבית. מי שרוצה נמסטה בין השכמות. שאיפה. כפיפה לאחור בגב, במפרק הירך כפיפה לפנים. 1. 2. 3. 4, אגנים ארוכים. 5. ונתרומם חזרה אל קדמת המזרון. ויניאסה, שאיפה. ותנסן לתת לויניאסה להיות כמו ריסטארט. לגוף, הגב מתארך מחדש. מעבר לאחור. צ'טורנגה או ברכיים, ויניאסה יכולה להיות גם מאוד עדינה, אורדווה בשאיפה. עמוקה בנשיפה. רגל ימין צועדת לפנים. עקב שמאל מונח. יד ימין אל הירך או אל המזרון. יד שמאל עוברת דרך הגוף. מי שרוצה עוד מתיחה הופך את כף יד שמאל פונה אל התקרה. לשהות. 1. האגן יכול לעבור מעט לפנים אם אין כאב בגב התחתון. 4. 5, ובחזרה עם שתי כפות הידיים אל המזרון. תנועה אחת לעד עמוקה, ימין מצטרפת לאחור. להחליף, רגל שמאל צועדת לפנים, עקב ימין מונח. יד שמאל אל הירך או אל המזרון. יד ימין עוברת דרך הגוף. האגן יכול להתקדם מעט לפנים. מי שרוצה עוד מתיחה בכל צד ימין של הגוף, הופך את כף היד פונה כלפי מעלה. 2, אפשר לקבץ מעט ישבנים. 3. 4, צלעות ארוכות. 5, ובחזרה עם שתי כפות הידיים, רגל שמאל לאחור, עד עמוקה. שאיפה עמוקה דרך האף. את הנשיפה דרך הפה. רגל ימין צועדת לפנים. כף רגל שמאל מונחת, עם שאיפה ידיים לבירה בדרה 1, זרועות ברוחב כתפיים. ללוחם פונקציונלי, יד ימין לפנים, יחד עם עצם הזנב, בלי לתת לרגל שמאל לקרוס אל הקשת הפנימית. יד ימין נפתחת. אפשר לפצות קצת, להרים את כתף שמאל, ולשהות כאן. 1. 2. עוד משקל אל כף רגל ימין. 3. יד ימין עוברת מתחת ליד שמאל, נלפף את האמות עם שאיפה, המרפקים עולים. עם נשיפה נרפה את הגוף, ידיים בגרודסן בחלק הפנימי של רגל ימין. בשאיפה להתרומם מתוך כפות הרגליים, לפרום את הזרועות, המבט עולה. ובחזרה, ידיים מונחות, רגל ימין לעד עמוקה. רגל שמאל צועדת לפנים. רגל ימין מונחת. בשאיפה, אווירה בדרה 1, זרועות ברוחב כתפיים. יד שמאל לפנים עם עצם הזנב, בלי כף רגל ימין. יד שמאל נפתחת אל הצד, יד ימין מתרוממת, לגייס את כל צד ימין של הגוף. יד שמאל מלמטה, ללפף את האמות, שאיפה, מרפקים עולים.
ובנשיפה להרפות בחלק הפנימי של ירך שמאל, לשחרר גם את העורף והראש. עם שאיפה להתרומם, לפרום את הידיים, המבט עולה. ובחזרה עם כפות הידיים נשב אל עקב שמאל. יד שמאל בחלק הפנימי של רגל שמאל כמו מעצור, שהברך לא תיפול פנימה. ויד ימין עולה ארוכה, יחד עם כל צד ימין של הצלעות. נוריד את יד ימין. אפשר לגרור את עקב ימין או להרים ולהניח מחדש לפני הגוף, בצד הארוך של המזרון. להניח את ברך שמאל ולהתקדם עם כפות הידיים ארדה הנומן, להשוויץ עם עצם הזנב לאחור. וגם כאן אפשר לגרור את עקב ימין ואפשר להרים ולהניח, כשקרסול ימין מעבר לירך שמאל ועצם הזנב אל העקב. הידיים ארוכות לפנים, פלקס בכף הרגל וברך ימין בתנועה מטה, כדי לגשת אל כל הצד החיצוני של אגן ימין. נתרומם מעט כדי להעביר את בעונות רגל ימין מאחורי קרסול שמאל. אז לסכל את קרסול ימין מעל קרסול שמאל ולפרום את הכל חזרה קדימה. רגל ימין נשארת בקדמת המזרון ונשלח את רגל שמאל ארוכה לאחור. יד ימין מעצור בחלק הפנימי של רגל ימין ויד שמאל תעלה ארוכה. לא לתת לבעונות כף רגל שמאל ליפול פנימה, לשמור את הזווית של הבעונות והברך אל התקרה. נשחרר את יד ימין. אז שוב, אפשר לגרור את עקב שמאל ואפשר להרים ולהניח. בחלק הארוך של המזרון, ברך ימין מונחת, המשקל עובר קדימה. עם שאיפה זנב ארוך, אני אסתובב קצת על הצד. עם נשיפה לשמור את הכפיפה לאחור בגב התחתון, כאילו שהבטן מנסה להגיע אל ירך שמאל. ונגרור או נרים את עקב שמאל, נניח את מפרק כף הרגל מעבר לירך ימין, ונשלח את עצם הזנב לאחור, ברך שמאל בתנועה הצידה, פלקס בכף הרגל. נתרומם מעט עם האגן כדי להעביר את רגל שמאל מסוכלת מעל שוק ימין, ודרך כתף שמאל הפעם נחזור אל קדמת המזרון, הרגליים מטיילות לאחור לאט ומוקה, שאיפה דרך האף, נשיפה דרך הפה. רגל ימין עולה ארוכה. נניח את כף רגל ימין בקדמת המזרון, רגל שמאל מונחת אם צריך להרחיק מעט, בשאיפה שוב, היינו כאן כבר. לוחם מספר 1 עם זרועות ברוחב כתפיים, ללוחם פונקציונלי, יד ימין קדימה עם עצם הזנב, יד ימין נפתחת, כתף שמאל עולה. יד ימין אוספת את יד שמאל ונשב אל עקב ימין. או לגרור את הרגל או להרים ולהניח את רגל שמאל מלפנים. ברך ימין מונחת, להתרומם ל-90-90, עם או בלי עזרת הידיים, רגל שמאל מוצלבת מעל קרסול או שוק ימין, ונחזור חזרה לפנים, נרפה את הגב מטה, המשקל ברגל ימין, רגל שמאל עולה. וקצת להקפיץ את רגל שמאל למעלה ולמעלה. ונשלח את רגל שמאל לאחור, רגל ימין מצטרפת שוב, שאיפה דרך האף. את הנשיפה דרך הפה. שמאל עולה ארוכה. כף רגל שמאל בין כפות הידיים, עקב ימין מונח. ויר בדרה לוחם מספר 1. ללוחם פונקציונלי, יד שמאל לפנים עם עצם הזנב, יד שמאל נפתחת וכתף ימין עולה. יד שמאל אוספת איתה את יד ימין ונשב לסקנדה אסן בעקב שמאל. אפשר להרים ואפשר לגרור את עקב ימין לפנים. המשקל עובר אל ברך שמאל, כף רגל ימין מונחת עם או בלי עזרת הידיים. רגל ימין מאחורי רגל שמאל,
נחזור חזרה לפנים ונרפא את הגוף מטה. המשקל עובר לרגל שמאל וימין עולה ועולה. רגל ימין מתרחקת לאחור, שמאל מצטרפת, הברכיים מונחות. רגע להניח אגן על העקבים. נתרומם על העקבים, נניח את האגן אל הצד, נעביר את הרגליים לפנים. בואו נניח את כפות הידיים מאחורי הגוף, וקצת לרפרף עם הברכיים. לפתוח מחדש את מפרקי הירכיים. רצף תנוחות ישיבה, לא ארוך. נשלח את רגל שמאל ארוכה קדימה, רגל ימין או עקב בבסיס ירך. אם עקב בבסיס ירך, העקב לוחץ את הירך והירך מחזירה אל העקב, או לחצי לוטוס, ואז ברך ימין בתנועה מטה, שאיפה ידיים עולות. עם הנשיפה רחוק קדימה, להרפות מטה, וננסה לא למשוך את הגוף אל רגל שמאל, אלא להניח לו להיות רפוי איפה שהוא מגיע. ובחזרה עם כפות הידיים נהפוך את ברך ימין, את שוק ימין לאחור. אם צריך אפשר להפשיל קצת את השוק החוצה. יד שמאל מעבירה משקל אל אגן ימין, והידיים שוב מטיילות קדימה. גם כאן לא ללחוץ את הגוף למטה, רק להרפות אותו, ואם צריך עם יד שמאל להעביר עוד קצת משקל אל אגן ימין. נתרומם חזרה. אם יש כאב בברך נהפוך את הרגל חזרה, ואם לא נפתח את הברך הצידה. פריגס, נשב על החלק הקדמי של עצמות המושב, יד שמאל בחלק הפנימי של רגל שמאל. יד ימין יכולה להתארך או לעבור מאחורי הגב. וננסה לארגן את הכתפיים, כתף ימין מעל כתף שמאל, בלי שהכתף תיפול ותקרוס פנימה. אוזן שמאל, כבדה מטה. נתרומם חזרה למעלה דרך תנועה של אגן ימין לכיוון עקב ימין. ונסגור את ברך ימין קדימה. אותה תנועה שעשינו כבר קודם. בעזרת הידיים או בלי, המשקל עובר לפנים. רגל שמאל מחליקה מעט קדימה ונגרור את עקב שמאל. הלהב החיצוני של כף הרגל ממש מנגב את המזרון, הבעונות מונחות. ברך שמאל מונחת, ובעזרת ברך ימין אנחנו בוחרים את המפתח במפרק ירך שמאל. יותר קדימה, מתיחה עמוקה יותר, יותר אחורה, מתיחה עמוקה פחות. וקצת לקער ולקמר את הגב. אנחנו משתמשים בגב בעצם בשביל לגשת אל מפרק ירך שמאל. התנועה בגב משרתת את הפתיחה במפרק הירך. נעצור בגב ניטרלי, בעונות רגל ימין נעצור ונחליק עם רגל ימין לאחור. גם כאן לבחור את הזווית, את המרחק בין עקב שמאל והגוף, עם שאיפה להאריך את הבטן והמבט, ובנשיפה להרפות הכל מטה. אפשר להשאיר את בעונות רגל ימין נעוצות, אפשר להרים את ברך ימין מי שרוצה להתאמץ, ואפשר גם להרפות הכל מטה. מצד אחד ירך שמאל בתנועה לצד שמאל, מצד שני אגן ימין בתנועה לצד ימין, כדי לתת לאגן להתרחב עוד בחלק האחורי שלו. בעזרת הידיים נתרומם חזרה. רגל שמאל נשארת איפה שהיא, את רגל ימין נאסוף לפנים. ושוב, או עקב בבסיס ירך, או חצי לוטוס מי שנכנס בלי כאב בברך, בנדה בין רגל לרגל, שאיפה. ידיים עולות. ובנשיפה אפשר לטייל עם עצמות המושב לאחור,
עם החלק העליון של הגוף לפנים, ובלי למשוך את הגוף אל הרגל, רק להרפות, לשחרר גם עורף וראש. נתרומם חזרה עם החלק העליון של הגוף. אם אין כאב בברך שמאל, אפשר להפוך את שוק שמאל החוצה לטיריאן מוקה, אולי לחלץ, להפשיל קצת את הבשר של השוק. יד ימין עוזרת להעביר את המשקל חזרה אל אגן שמאל, ושוב, מתוך גב ארוך, מתוך אורך, להרפות מטה. פלקס בכף רגל ימין, העקב מנסה להתארך לפנים והבעונות לכיוון הראש. נתרומם חזרה ונפתח את ברך שמאל אל הצד. אם צריך להפוך את הרגל כשהשוק מלפנים, לשבת אל החלק הקדמי של עצמות המושב. יד ימין מעצור בחלק הפנימי של רגל ימין. יד שמאל או ארוכה לאורך האוזן או עוברת מאחורי הגב, כתפיים אחת מעל השנייה, והאגן שמאל מתארך אל החלק האחורי של המזרון. אוזן ימין כבדה, פנים נשארות רכות. נתרומם חזרה מתוך תנועה נוספת של אגן שמאל אל המזרון. אפשר להשתמש גם בחלק האחורי של רגל ימין ולהתרומם. ברך שמאל נסגרת מחדש בעזרת הידיים או בלי. נטייל לפנים, עקב ימין יכול להתרחק מעט לאחור, הגב מתארך. ונגרוף את עקב ימין. הלהב החיצוני של כף הרגל ממש מנגב את המזרון, בעונות ננעצות, ברך מונחת. נבחר את הזווית במפרק ירך ימין, ולקער ולקמר את הגב, לגשת אל מפרק הירך הימני. אפשר לתת לאגן לנסוע לפנים בתנועה של קימום, ולאחור בתנועת הקימום. שוב נעצור במנח ניטרלי, בעונות רגל שמאל ננעצות, ונחליק עם רגל שמאל רחוק אחורה. שאיפה, בטן ארוכה, ובנשיפה נרפה הכל מטה. אם לא נעים להניח את הראש על המזרון, אפשר להניח אגרוף מעל אגרוף, את המצח על האגרופים, או את החלק הפנימי של הגבות בתוך האגודלים, לעשות את אזור הסינוסים. נטייל חזרה עם כפות הידיים, נניח את האמות על המזרון, נשלב את האצבעות, אגרופים אל המזרון. ננעץ את בעונות רגל שמאל לאחור, נרים את הברך, ובתנועה אחת נוסיף את בעונות כף רגל ימין לאחור לפלנק על האמות. מי שאין לו עומס בגב התחתון, אפשר לטבול קצת את אגן ימין ואת אגן שמאל. ונניח את החלק הקדמי של האגן על המזרון. נניח את האמות, נניח את גב כף הרגל. עם שאיפה, המרפקים מתרוממים קצת או הרבה, הבטן מתארכת עם המבט. ועם הנשיפה נפרוס את הבטן. כפות הידיים עוברות אל מתחת לכתפיים, והמרפקים נשארים צמודים אל הגוף. החלק התחתון של הגוף משוחרר, אפשר להניח את המצח. עם שאיפה, המבט מתארך לפנים, זרוע אחורית נצמדת אל הצלעות. אפשר לקבץ קצת את הישבנים אם אין כאב בגב התחתון, וכפות הידיים בלי משקל, ובנשיפה חזרה מטה. שאיפה. אולי הפעם נרים את כפות הידיים, ובנשיפה נרפה הכל מחדש. פעם שלישית. אפשר לשלוח את הידיים לאחור. נהפוך את כפות הידיים אל התקרה, נתרומם. וגב כף היד כלפי מטה, מעט לרדת. שוב שאיפה. כפות ידיים אל התקרה, מבט עולה. ולהפוך חזרה. פעם שלישית. אולי הפעם נעביר את הזרועות רחוק קדימה, לפני שנרפה הכל מטה. נשחרר את האגן, נשחרר את הגב.
נשלח את יד ימין לצד ימין, כף יד שמאל מתחת לבית החזה, לבחור את הזווית של זרוע ימין, ואפשר גם לנסות להפוך את גב כף היד או את פנים כף היד אל הרצפה. נתגלגל לצד ימין, יד שמאל יכולה להישאר לפני הגוף או לעבור מעבר. כפות הרגליים יכולות להיות מונחות על המזרון, אפשר להאריך רגל אחת או את שתיהן, ואם הגב התחתון עמוס, נכפוף את הברכיים לכיוון הבטן. אז ניקח רגע למצוא את המידה הנכונה, את המנח הנעים. אפשר לעשות קצת את צד ימין של הגוף עם המזרון. ודרך הבטן נעבור לצד שמאל, יד שמאל לצד שמאל, לבחור את הגובה, את הכיוון של כף היד, ובעזרת יד ימין להתגלגל אל צד ימין. למצוא את המקום הנוח, הנעים לרגליים, ליד ימין. לעשות את צד שמאל של הגוף. נחזור חזרה אל הבטן. בעזרת כפות הידיים להעביר את האגן לאחור, או לתנוחת תינוק, כשכפות הרגליים אחת מעל השנייה, הברכיים מעט רחבות על הצדדים, והידיים מתחת לרגליים, הראש או על המצח או על אחת הלחיים, או שנפתח גם את השוקיים לתנוחת צפרדע, ונניח את האמות מלפנים, נרפה את הראש מטה. נשאר כאן כמה רגעים, ואם אנחנו מזהים שהמקום שאנחנו נמצאים בו לא תומך ולא משרת את המקום שלנו כרגע, לשנות. לא להישאר בתחושה של כאב ולא להישאר בתחושה לא נוחה או נעימה. מי שצריך כאן עוד כמה רגעים, אפשר לעצור את הוידאו ולשהות עוד קצת ולהמשיך אחר כך. מי שמוכן, באופן הפשוט ביותר מתרומם ועובר אל הגב. נחבק את הברכיים אל הבטן, לעשות קצת את החלק האחורי של הגוף עם המזרון. יש לנו כאן כמה אפשרויות, אפשר רק להרים את הרגליים, לתת לדם לזרום חזרה למטה, להקל על הלב. מי שרוצה להתהפך, דרך הלאסן עובר לסרבאנגה. עם או בלי תמיכת הידיים על הגב. איפה שבחרנו להיות נחפש נקודת אפס. לתת לדם לזרום למטה. לנשום אל הגרון, אל האזור המוצר. מי שבסרבאנגה דרך הלאסן, בעונות ננעצות, הידיים מתארכות, חוליה אחרי חוליה עם ברכיים קרובות אל הבטן. נחזור חזרה אל הגב. ושוב לעשות מעט את החלק האחורי של הראש, את החלק האחורי של הגוף עם המזרון. נשמור את ברך ימין קרובה אלינו, נעריך את רגל שמאל לפנים. נסיים בפיתול פשוט, ברך ימין עוברת לצד שמאל. אפשר לקחת את צד שמאל של הצלעות קצת שמאלה. יד שמאל יכולה להיות כמו משקולת מעל הרגל, ואפשר גם לשחרר, גם אם הרגליים מרפות מעט. המבט הפוך מהרגליים, כמו נותן קונטרה למשקל שלהם. את הנשימה נשלח אל הבטן. נחזור חזרה אל הגב, נחליף בין הרגליים, ימין ארוכה לפנים, שמאל כפופה אל הגוף. ובעדינות נעביר את ברך שמאל לצד ימין, המבט ילווה את יד ימין, ואולי נרחיב קצת את צד ימין של הצלעות.
שים לב שהישבן רפוי, שהסנטר רפוי, שהפנים נשארות רכות, שקטות. נחזור חזרה אל הגב, אם צריך לחבק את הברכיים שוב אל הבטן. מי שרוצה לסיים בתנוחה הפוכה נוספת זה הזמן, ומי שלא מוצא את הדרך לשבאסנה. אז בתרגול ביתי, אחת התנוחות שהכי קשה להתמסר ולהתחייב אליהן היא שבאסנה. אפשר לנסות אפילו רק לכמה רגעים, רק לנסות לתפוס מקום על המזרון, למצוא מקום נעים לכפות הידיים על מרכז הגוף או אל הצדדים. נשמור את הפנים רכות, את השרירים הגדולים בפנים, בעיקר המצח, הלסת. קח לנו כמה נשימות עמוקות יותר. ולכמה רגעים נשהה כאן. נשאף שאיפה עמוקה. עם הנשיפה אפשר לתת לראש לזוז מצד לצד בתנועה שלו. נחזיר תנועה גם לכפות הרגליים וכפות הידיים. בשאיפה הבאה נרחיב את התנועה למתיחה ארוכה דרך כל הגוף. אפשר לקבץ, לאמץ את כל השרירים ולהרפות הכל בבת אחת. נתכדרר לכדור קטן בצד ימין. דרך הצד, בעדינות, בעיניים עצומות. נתרומם חזרה לישיבה. הידיים כף אל כף, מול מרכז בית החזה, הראש מעט אל הלב. נקרב את האגודלים אל העין השלישית.